11 לאפריל 2015, 10:45 בבוקר. אנחנו נמצאים בוואדי סומסום, למרגלות מאחז ארמור. הגיע לפה ג'יפ. מגיעים אלינו חיילים. מי אתה? אפשר תעודה? מי אתה? אני דורון סער. דורון סער? אפשר תעודה? תעודה? לא. כן. אז איך אני יודע שאתה דורון סער? מי אמר שאסור לו להיות פה? מותר לו להיות פה, זה אדמה פרטית. זה אדמה פלסטינית פרטית. זה אדמה פלסטינית פרטית. אם אתה לא מכיר, אז תקרא למתק. זה אדמה פלסטינית פרטית, מותר לו להיות פה. משהו. תקרא למתק. לא צריך לקרוא למתק. אתה כן צריך לקרוא למתק, כי אין יש לך, יש לך צו, יש לך צו צבאי סגור? שטח צבאי סגור? יש לך צו? כן. אז תראה את הצו. שום בעיה. אתה שאני רוצה להראות ואני אראה אותו. בסדר. קש ממך, קח את ה... לא, לא, אתה לא יכול לבקש ממנו, זה אדמה פרטית שלו. אני לא יכול אליו, אני לא יודע. שמעת מה אני אומר? אני לא יודע בריאים, בכלל. תקח את כל הכבשים ושם. מותר, מותר לו להיות פה. עד הארדקום? אני מדבר איתך, אני מדבר איתך, אני מדבר איתך, אני מדבר איתך, אתה פועל בניגוד לסמכות שלך, אין לך שום סמכות, אין לך שום סמכות, אין לך צו. الحين غنم هنا طيب احنا ليش ممنوع شو السبب يعني ممنوع ما السبب ما السبب اشتا لو خلط بس الشطح شو لو ريا وتيوم لا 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 انت مش تيوم انت بوصف انت مدبر بنيقود الخوك انت مدبر شتويات لا نايم لي لك انت بوصف انت רוצה تبي له فوق متاك وتريش انت بوصف صغيره ولو تصحت لا تسوت بوتيوم انت لو مكيرت الخوكين بو انت ولاي حدش بو انت لو مكيرت التنايم بو انت لو مكيرت الساتو של האדמות دي ادמות فلسطين البرطيات תרים את הצו, שצבאי סוגו 17 דקות פונות השטח, אתה יכול לצלם. צילמת? יופי, קח גם פה. מה השטח? צלם. בוא נראה מה השטח. צילמת? 10 דקות, כל הדבר הזה לשם. אחים. אל בית. יאללה, 10 דקות. מה עילת הוצאת הצו? שמעת אמרתי 10 דקות. אני שואל אותך מה עילת... אני רוצה לתת לך הסברים.